זה איתה? הילד, בואי נלך לחדר לשחק. כשהצליל עדיין באוזניו של הילד. יום השלישי. מסעדה בבית. ביום שלישי בבוקר נפגשו גילה והילד בגן. אמא שלי מזמינה אותך לארוחת צהריים. הם הלכו לבית של הרב. הם הגיעו והילד הייתה מופתעת. ליד הכניסה של הבית עמדו הרבה אנשים. שאלה את גילה, מי אלה האנשים האלה? מה, יש לכם מסעדה בבית? לא אמרה גילה. מי אלה האנשים? אנשים עניים שבאו לאכול. אלה אנשים שאין להם מה לאכול והם באים לאכול בבית של הרב חיים דוד הלוי. ושוב גילה שומעת את כל המכונה. הילד. טיק טיק טיק, גלין גלין גלין, טיק טיק טיק. היא הציצה לחדר והיא שמעה שוב והיא רואה איש גבוה יושב ליד השולחן ולפניו ספרי קודש. מי יושב שם? שאלה הילד. זה אבא שלי, הוא לומד תורה, ענתה לה גילה. הוא גם כותב ספרי קודש. אבא, היא קראה לאבא. הרב הסתובב לגילה, חייך. הילדות חייכו וחזרו למשחק. יום הרביעי בשבוע. ביום הרביעי שיחקו הילדות במגרש המשחקים. אמא של גילה כיבדה אותה שוב בעוגיות מרים, ושוב שמעה גילה את הצליל של מכונת הכתיבה. טיק טיק טיק, טיק טיק לינג. הילד רצה לשאול את גילה מהו הצליל הזה, אך לפתע פסק הצליל. מהחדר יצא הרב, אבא של גילה, הרב חיים דוד הלוי. שלום. והוא הלך. אני ממהר, כי אני צריך ללמד תורה בכל הארץ. הילד התרגשה והסתכלה על הרב. ביום חמישי שוב עברה הילד ליד הבית. הבית של גילה בשביל ההדסים הריחניים. אתמול הייתה להם מסעדה. מעניין מה יהיה היום. הרב, שומעים? ביום חמישי הרב